שלום לכולם, ברוכים הבאים למפגש הרביעי והאחרון שלנו, יש כאן עותקים במפגש. היום אנחנו נכיר את הסופר זוכה פרס הנובל, שי עגנון. קצת על שי עגנון, שמואל יוסף עגנון, שי זה ראשי תיבות לשמו, שמואל יוסף עגנון. נולד בשם שמואל יוסף צ'אצ'קס. הוא נולד בעיר בוצ'אץ', שהיום נמצאת בשטח אוקראינה. ב-1908 הוא עלה לישראל, והסיפור הראשון שהוא פרסם שם זה את הסיפור עגונות, סיפור שעשה רושם רב, וככה הוא קיבל את הכינוי עגונות, שעם הזמן, כינוי זה ניקניים, בעצם כל כך זיהו אותו עם הסיפור הזה, שהוא היה הסופר של עגונות, עד כדי כך שעם הזמן הוא הפך את השם שלו באופן רשמי לעגנון. ושי עגנון פרסם ספרים רבים בימי חייו. אני חושבת שהוא היה אחד הסופרים הפריבילגיים שבעצם זיהו את הכישרון שלו, שוקן זיהה את הכישרון שלו. אנחנו מכירים את שוקן היום כבעל עיתון הארץ. יש הוצאת ספרים גדולה מאוד של שוקן. אז בעצם שוקן הסבא זיהה את הכישרון הגדול של עגנון ושילם לו מראש כדי שהוא לא יהיה עסוק בקיום, באיך להביא פרנסה הביתה, אלא יישב ויכתוב, או כמו שיותר נכון להגיד לגבי עגנון, יעמוד ויכתוב. בביקור בבית שי עגנון אפשר להתרשם קצת מאורך החיים שלו, הוא היה טיפוס מאוד מעניין, ויש איזשהו סטנד, סטנד רגיל שמשמש ללימוד גמרא, סטנדר כזה, ואומרים שהוא כתב בעמידה, שהוא פשוט עמד ליד הסטנדר הזה, הוא כתב, אם נחשוב על התהליך הזה, יש לו המון מין חרדת קודש לתהליך הכתיבה, איך הוא התייחס אליו. וכמו שאמרנו, הוא פרסם ספרים רבים בימי חייו, אבל התפרסמו ספרים גם אחרי מותו. ביתו, אמונה, הוא בעצם כתב המון ספרים שהוא לא הספיק להוציא אותם לאור, הוא השאיר אחריו כתבים רבים, וביתו המשיכה אחרי מותו ותרגמה את כתב היד שלו, כי הוא כמובן כתב בתקופה שלא היו מחשבים, והוא כתב הכל בכתב היד, וכתב היד שלו היה בלתי קרי לחלוטין. כשאשתו הייתה בחיים, היא הייתה זאת שתרגמה את כתב היד שלו, ואחר כך הבת שלו. וכך יצא שהספר, למשל, שירה, יצא אחרי מותו. ועוד, אני חושבת שעוד איזשהו ספר יצא אחרי מותו. והספרים שלו, למי שקרא קצת, יש להם מישהו שקרא, מכיר קצת עגנון? הספרים שלו עוסקים בנושאים כמו נושאים חברתיים, נגיד פסיכולוגיים, סיפורים אישיים, אבל גם נושאים שעוסקים בקהילות, היה נדמה שהוא מנסה להנציח קהילות שהוא ידע שעומדות להיעלם, שעומדות להימחק. הוא רוצה לכתוב ולתאר אותם כדי שישאר משהו מהם. וכך הוא הפך להיות כמו קול של דור. ואני בחרתי לעשות היכרות עם הסיפור, אנחנו נעיין בסיפור מעשה האל. גם כי עגנון כתב נובלות סיפורים וספרים ארוכים, שלא היו מצליחים להכניס אותם למפגש, וגם בגלל הנושא המעניין של מעשה העז בסקטור, ואנחנו נצלול לתוכו ונקים. אני רק אקדים ואומר שמהשם מעשה העז, מה זה מעשה? כמו, נכון, מעשה זה גם מעשי, כמו לעשות משהו, כמו סיפור, על איזה סוג של סיפור זה כמו טל. אז מעשה העז, בגרעין שלו עומד איזשהו סיפור עתיק שמקורו עוד במדרש באיכה, במדרש על איכה, ומהמדרש הזה יצאו המון סיפורי עם במקומות שונים ומשונים שאין ביניהם קשר, וגם בזה ניגע. אנחנו נראה שאותו גרעין סיפורי עם הדמויות הבסיסיות, אותו דבר מסופר ביהדות פולין, ואותו גרעין סיפורי מסופר בתימן. אי אפשר לחשוד שהם נפגשו באיזשהו שלב. ומעניין לראות איך הגרעין הזה קיבל אינטרפטציה במקומות רבים, ולא רק בפולין ובתימן. יש
בחיפה מוסד שאסף סיפורי עם, כי בעצם מסיפורי עם אפשר ללמוד המון היסטוריה, על הקהילות שהיו ועל אורח החיים שלהם, ושם יש למעשה העז המון גרסאות. מה מהגרסאות האלה היה לשי עגנון לפני שהוא כתב את הגרסה שלו? אנחנו לא יודעים. אנחנו לא יודעים? גרסה. כולם מבינו עד עכשיו? אבל... גימל, רש, סמך, שי עגנון היה דתי מאוד אפילו בתחילת דרכו, אז הייתה תקופה קצרה שהוא הוריד את הכיפה ודיד פרקטיס נגיד, אני לא יודעת אם זה נגע באמונה שלו, אבל לפחות הוא לא, אורח חיים שלו היה פחות, ואז הוא חזר כזה. זה מעניין שכל הכתבים האלה שהם מפורסמים, הם לפחות מתחילים את החיים שלהם עם ידע של תנ"ך. נכון. אז אני חושבת שחלק מזה נעוץ בעובדה שפחות או יותר, חוץ מדן פגיס, אנחנו דיברנו על ביאליק ועל... וואל, בן יהודה לא ידעתי מהשם שלו. הם פחות או יותר באותה תקופה, וזאת התקופה שבה ההשכלה היהודית החלה. זאת אומרת, הם גדלו בבתים דתיים, גם אם הם עצמם אולי אנשי הרוח של אותה תקופה לא תמיד היו דתיים, הם בוודאי באו מידע דתי מאוד משמעותי. כי זה רק את התחילתה של החילוניות. אבל את הקרקרת, אין לו הקרקרת. למרות שהוא אדם מאוד משכיל, הוא אדם מאוד מאוד משכיל, אבל הוא לא בא. גם סיפור חייו של שי עגנון הוא מאוד מעניין. שי עגנון חווה אובדן בעצם של בית בכמה גלגולים. פעם מתוך שריפה, ואז גם נשרפו כנראה כתבים שלו, ופעם מתוך זה שהוא גר בתלפיות, שהייתה שכונה ספר בקצה ירושלים, ואז במלחמת העצמאות הבית שלו נהרס ונבזז. אני חושבת שהחזרה שלו לחיים הדתיים מיוחסת פחות או יותר לתקופה אחרי שהוא חזר מגרמניה, הוא חזר לארץ כמו איזושהי חזרה, נדמה שיש איזושהי חזרה לישראל ולשורשים וניסיון לבנות שוב בית. אני לא יודעת אבל באמת אם זה נעוץ, אם יש קשר בין הדברים, אבל מבחינת הזמן זה קרה פחות או יותר באותו. רציתי להגיד שאחרי השיעור שלך מישהו סיפר לי שגם היה תרגם או ערך את הפיוטים של רבי לוי אבן טבען, אז כנראה הוא גם כאילו היה עדיין מעוניין בשירה דתית. נכון, דן פגיס, נכון, הוא היה פרופסור באוניברסיטה העברית לשירת ימי הביניים, אז כנראה ש... הוא היה, הוא בהחלט היה חוקר שלו, וספציפית של שירת ימי הביניים. כי אני הכרתי רק את הספר ילדות שלו, אז זה... אני חושבת שגם דן פגיס וגם ביאליק וגם עגנון הם סופרים גדולים, סופרים שכתבו לאנשים גדולים וגם לאנשים צעירים. אז נכון שהכרנו את הספר ילדים כילדים, אבל זה אנשים שהם היו קודם כל סופרים לכל דבר. תודה רבה ש... בעמוד הראשון, למי שירצה אחר כך להאזין לסיפור, אז צירפתי פה לינק ליוטיוב, ואני חושבת שהדף הזה נמצא גם, אחר כך יהיה אפשר למצוא אותו בפייסבוק וביוטיוב, ואפשר להקשיב בזה, מקריאים את זה בצורה מאוד מאוד יפה ואיטית, מתאמת. כן. וכמו שאמרתי, אנחנו נסתכל בגרסה האחרונה שצירפתי, למי שרואה את זה דרך האינטרנט, כי בגרסה האינטרנטית אין. אוקיי, מעשה האל. מעשה בזקן אחד שהיה גונח מליבו, משתעל. גונח, משתעל, או בשפה מודרנית שאומרת גונח, אני מתכוונת לנאנח.
משהו כזה. מעשה בזקן אחד שהיה גונח מליבו. באו ושאלו לרופאים, אמרו שאשתה חלב עיזים. יצא וקנה לו עז והכניסה לדיר. דיר זה הבית של העז. לא היו ימים מרובים עד שנתעלמה העז. אנחנו רואים את השפה שלו שהיא לא שפה מודרנית מדוברת. עגנון מושפע גם מספרות אירופאית בכלל, מספרות גרמנית בפרט, אבל בעיקר מספרות, מהספרות התלמודית, משפת חכמים. כך שלמשל, נתעלמה בשפה מודרנית, איך נגיד? מה נגיד? נעלמה, right? נעלמה, נספיר. ולמשתמש כאן במשהו מאוד יחידי מיוחד, נתעלמה. לא היו ימים מרובים עד שנתעלמה העז. יצאו לבקשה ולא מצאוה, לא בחצר ולא בגן, לא על גג בית המדרש ולא אצל המעיין, לא בהר ולא בשדה. שהתה כמה ימים עד שחזרה מעליה ובחזרתה, היו דדיה מלאים חלב וטעמו כטעם גן עדן. ולא פעם אחת בלבד נתעלמה מן הבית, אלא פעמים הרבה נתעלמה מן הבית. יצאו לבקשה ולא מצאוה, עד שחזרה מעליה והיו דדיה מלאים חלב מתוק מדבש וטעמו טעם גן עדן. פעם אחת, כל פעם שכתוב לנו פעם אחת, עכשיו מתחיל הסיפור. עד עכשיו הייתה אקספוזיציה, נכון? הבנו מי הגיבורים שלנו, מי אנחנו מדברים, מי יש לנו בסיפור? זקן. איש זקן שהוא חולה וקורא לו דבר טוב, הוא מוצא רפואה לבעיה שלו בצורה של חלב שלא ברור מאיפה הוא מגיע, נכון? יש לו מישהו מושג מאיפה הוא מגיע? לא יודע. מהעז. אבל העז הזאת נעלמת, והיא כנראה הולכת למקום מאוד מאוד טוב, כי אנחנו יודעים שהחלב הוא מושפע ממה שבעל החיים אוכל, נכון? והיא מגיעה והחלב שלה הוא טעם גן עדן. אז היא הולכת למקום שהוא גן עדן, משהו, מקום מאוד מאוד טוב. פעם אחת אמר הזקן לבנו, בני, מתאווה אני לדעת להיכן היא הולכת. מה זה מתאווה? תאווה. מאוד רוצה. אז זה נכון. דזייר. תאווה, דזייר. נכון, יש פה בחירה מעניינת במילה מתאווה. נגיד, מאיפה אני מכירה את המילה תאווה? תאווה. בתאבון? מאיפה עוד? תאווה. תאווה זה מבט, תאווה. נכון, נכון, זה לא מתאבון, תאווה, אני מכירה כיוורות התאווה, זה נכון שזה משהו שאני מאוד רוצה, אבל הרבה פעמים זה בהקשר לא חיובי, נכון? אני עוד לא יודעת למה, אני רק שמה לב לבחירה המעניינת של המילים. האבא אומר לבנו, מתאווה אני לדעת לאיכן היא הולכת, ומאיכן היא מביאה חלב הזה שהוא מתוק לחיקי, תדבק לשוני לחיקי, חף, נכון? ולכל עצמותיי מרפא. אמר לו בנו, אבא, יש עצה לזה. יש לי רעיון. מה היא? אמר האבא. עמד הבן, הוא לא מדבר עכשיו, עמד הבן, הביא משיכה, אתם רואים בציור מה זה משיכה? נכון? חבל, רוב, חבל. הביא משיכה, קשרה לזנבה של העז, כל הזמן הזה הוא לא מדבר, אמר לו, אביו, מה אתה עושה, בני? אמר לו, משיכה אני קושר לזנבה של העז. כשארגיש בה שהיא, העז, מבקשת ללך, אתפוס את המשיכה בראשה, אני אחזיק בראש החבל, ואצא אימה לדרך. אני אלך עם העז. נענה הזקן בראשו וקרא אליו, בני, אם חכם לבך ישמח לבי גם אני. מה, איך האבא מרגיש עם הרעיון הזה? מסכים. מסכים, יותר ממסכים, מה הוא אומר? איזה יופי ששילמתי טואישן כל כך גבוה, זה שווה את זה. איזה חכם אתה, אני כל כך גאה בך. קשב... גם אני, עם אני. זה אני, אני. איפה? כן, אני, יפה. אני נמצאת בעמוד 6, שתי שורות לפני הסוף. לא, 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 היא צחקה והיא אמרה, אני, זה הביא אותו להיות אני, אני, הוא כן, לא אני.
הוא את התמונה, הוא קשר את זה על הצבא שלה. כן, נכון. וזה בגלל, כי אמרנו שזה סיפור עם. נכון שהתמונה לא מתאימה לוורז'ן הזה. הוא קשר, לפי הסיפור שלנו, לזנב, אבל אמרנו שיש המון המון גרסאות, ובאחת הגרסאות הוא קושר את זה לכאן. אז זו תמונה מגרסה אחרת. קשר הבחור משיכה נאה בזנבה של העז, ונתן דעתו עליה, שם לב אל העז. כיוון שעמדה לילך, תפס את המשיכה בידו, ולא הניח ממנה. וכיוון שהלכה, נגרר, it was dragged, נגרר, והלך אחריה, אחרי העז, עד שהגיע למערה אחת. הייתם נכנסים אחרי העז למערה? נכנסה העז למערה, כן, אבל האבא בטוח שזה רעיון מצוין, וגם הבן הולך עם הרעיון שלו עד הסוף. נכנסה העז למערה, ונכנס הבחור עימה. וכשהוא אוחז במשיכה והולך אחריה, וכך היו הולכים שעה או שעתיים, ואולי יום או יומיים, שימו לב לחרוזים, כן? שעה או שעתיים, אולי יום או יומיים. לא כתוב שעתיים, כתוב שתיים. שתיים, סליחה. תראה, אני לבד, נכון, צודקת. שעה או שתיים, ואולי יום או יומיים. כשקשה העז בזנבה, געתה בפיה, געתה בפיה, והמערה לסופה הגיעה. אתה לא יודע אם אתה שעה או יומיים, מה היה פה? חוץ מזמן. חוץ מזמן. מחוץ לזמן. המערה הזאת זה איזשהו משהו ניסי. מה שקרה שם זה מעבר לטבע, נכון? הוא לא הרגיש, הייתי שם שעה, הייתי שם יומיים. ועגנון עושה משהו נורא מעניין. כל פעם שהוא מדבר על משהו ניסי, הוא מכניס את זה לכמו שירה, לחרוזים. היה לנו את זה אם שמתם לב גם בתחילת הסיפור, כשהעז נעלמה. חיפשו ה... נכון. לא מצאו לא בחצר, לא בגן, לא על גג בית המדרש ולא יצא למעיין. הוא משחק בתוך הסיפור בחרוזים, במקומות מסוימים, כשהוא כאילו עושה, נותן לנו הרגשה של איזושהי מעשייה, משהו כזה פלא קורה פה, משהו לא טבעי. אז העז שלנו קצת מקשקשת בזנב, מזיזת הזנב, והמערה לסופה הגיעה. כיוון שיצאו מהמערה, ראה הרים רמים וגבעות עם פרי מגדים, פירות מאוד טעימים, מאוד מתוקים, ובאר מים חיים נוזלים מההרים, ורוח מפיחה, מפזרת, כל מיני בשמים, שריח טוב באוויר, והעז עולה באילן, והאילן מלא חרובים מלאים דבש. אכלנו חרובים ב... מה זה חרובים? ט"ו בשבט. כבר יבש. נכון, תודה. איזה חרובים היא אכלה, שאני אף פעם לא אכלתי כאלה חרובים מלאים דבש. אבל שם היו חרובים מלאים דבש. והיא אוכלת מהחרובים ושותה ממעיין גנים. עמד הבחור וקרא לעוברי דרכים. השבעתי אתכם אנשים טובים. הגידו לי, היכן אני ומה שם המקום הזה? אמרו לו, בארץ ישראל אתה, וסמוך לצפת אתה. תלה הבחור עיניו למרום ואמר, ברוך המקום, ברוך הוא שהביאני לארץ ישראל. נשק עפרה, נשק את החול של ארץ ישראל, וישב לו תחת העץ. אמר לעצמו, עד שיפוח היום ונסו הצללים, אשב לי על ההר תחת העץ. אחרי כן, אלך לביתי ואביא את אבי ואת אמי לארץ ישראל. עד שהוא יושב ומתבשם נהנה בקדושתה של ארץ ישראל, שמע כרוז, בואו ונצא לקראת שבת המלכה. להבדיל אלפי הבדלות, כמו, לא להבדיל, לא חלילה להבדיל, לא השתמשתי בביטוי הנכון, כמו שונה מזה היום, כשאנחנו נמצאים בכל מיני קהילות בארץ ישראל, אז יש כמו שיר לשבת, או נכון? כמו 10 דקות לפני שבת, משהו שאומר, עוד מעט נכנסת שבת, אז יצא כרוז, מישהו עובר ואומר, בואו נצא לקראת שבת המלכה.
משהו מעניין על צפת בתקופה הזאת, קבלת שבת, בעצם התחילו המקובלים שעלו לצפת, התחילו את קבלת שבת שם, בצפת. זאת אומרת, כל מה שאנחנו רגילים לומר בתפילה, את לך דודי וידיד נפש, זה בעצם הוספה מאוחרת של תפילת שבת, ושם בצפת, פיזית, מה שלנו נשאר בלך דודי, שאנחנו קמים בבית האחרון, מסתובבים לדלת ומשתחווים, נכון? לקבל את השבת, פעם אנשי צפת היו פיזית יוצאים מחוץ לעיר ומקבלים את השבת. אוקיי? אז הם היו, בואו ונצא, הכרוז שאומר בואו ונצא לקראת שבת המלכה, זה בעצם כרוז שאומר לאנשים, בואו, אנחנו יוצאים והולכים, מכניסים את השבת, לקבל את השבת. ואז הוא רואה בני אדם כמלאכים מעוטפים בסודרים לבנים. מה זה הבגדים הלבנים האלה? קיטל, נכון? או טליתות, נכון? וענפים של הדסים, זה גם מנהג שאני הכרתי אותו רק בתקופה שגרתי בירושלים, שאנשים הולכים לבית הכנסת עם הדסים, שעליהם אחר כך במוצאי שבת הם עושים את ההבדלה. אז ככה הם באים לשבת. וגם זה עושה ריח טוב בבית הכנסת. יום שישי לאיזשהו מעיין או מקווה בחוץ, משם לוקחים את הענפים של ההדסים. תודה. וענפים של הדסים מידיהם, וכל הבתים מאירים בנרות הרבה. הבין מדעתו, הוא עשה אחד ועוד אחד, אמר, אוקיי, תעלית, נרות, וגם כרוז שאומר, בואו נצא לקראת שבת המלכה, הוא הבין שהגיע ערב שבת עם חשיכה, ואין בכדי שיחזור. למה הוא לא יכול לחזור? בכדי. כן, לא כדי. בכדי. אם אני רואה נכון, זה ריק כמו... שבת. יפה, הוא לא יכול ללכת בשבת. זה כמו כדאי. לא כדאי, ואין בכדי שיחזור, לא כדאי, כן. אז מה הוא עושה? עקר קנה, יש פה בחירה מעניינת, הוא לא סתם, הוא אמצ'ו, נכון? הוא עקר קנה, תבלה ואפצים שעושים מהם דיו, הוא לקח את העלים האלה שעושים מהם דיו, הוא מכין דיו. קרקנה, הוא מכין דיו, שעושים מהם דיו לכתוב ספר תורה, ונטל פיסת נייר וכתב מכתב לאביו. שמים לב לסתירה הפנימית שיש פה? בשבת, אז הוא עושה כבר נעזרים. תודה. או כמעט שבת. כן, אבל התהליך שהוא עושה הוא לא כזה שהוא כמעט שבת, אבל הוא צריך לעשות את זה. וכתב מכתב לאביו. מכנף ארץ זמירות השמיע, כי הגעתי בשלום לארץ ישראל. והנה אנוכי יושב סמוך לצפת, עיר הקדושה, ומתבשר בקדושתה. ואל תשאלני איך הגעתי לכאן, אלא אחוז במשיכה שקשורה בזנבה של העז, וצל לך בעקבי העז. אז תלך לבטח דרכך ותבוא לארץ ישראל. גלל הבחור את הפתק, ותחבו בתוך אוזנה של העז. אמר אליבו, חשב, כשהיא מגעת אצל אבא, אבא מחליקה על ראשה, והיא מנענעת באוזניה, מיד נופל הפתק מתוך אוזניה, מיד נוטל אבא את הפתק, קורא מה שכתוב בו, והוא תופס את המשיכה והולך עמה לארץ ישראל. תוכנית מצוינת. כן? מסכימים? לא. למה? וזה יכול ליפול לפני שהיא תגיע לזקן. זה יכול ליפול. וגם זקן. חזרה העז אצל הזקן. אבל באוזניה לא נענעה, והפתק לא נפל. כיוון שראה הזקן את העז שהיא חזרה ובנו איננו, התחיל מטפח על ראשו וצועק ובוכה ומיילל. בני, בני אייקה, בני, מי ייתן מותי אני תחתיך, בני, בני. והיה בוכה והולך ומתאבל על בנו, כי אמר, חיה רעה אכלתהו, טרוף טורף בני. וימאן להינחם, ויאמר, ארד אל בני אבל שאולה. וכל אימת שראה את העז היה אומר, אוי לו לאב שהגלה את בנו, ואוי לה לזו שתרדתהו מן העולם.
ולא נחה דעתו, לא הצליח להירגע של אותו זקן, עד שקרא לשוחט, לשוחטם. ובא השוחט ושחט את העז. הפשיטו את אורה ונפל פתק מן האוזן. נטל הזקן את הפתק ואמר, כתב בני, וקרא כל מה שכתב לו בנו. והתחיל מטפח על ראש הבוגרחם, וואי וואי, אוי לו לאיש שכיפח את מזלו, איך אני הרסתי את המזל, כיפח את מזלו בידיו, ואוי לו לאיש שגמל רעה לעושה טובה. מי העושה טובה? העז. העז, ואני הרגתי אותה. נתאבל על העז ימים רבים עכשיו, לעז מותר. וימאל לי ינחם, הפעם על העז. ויומר, אוי לי שהייתי יכול לעלות לארץ ישראל. אוי לי שהייתי יכול לעלות לארץ ישראל בקפיצה אחת, ועכשיו אקפח את ימיי בגלות הזאת. מיני אז, פי המערה סמוי מן העין, בדרך קצרה עוד עין, ואותו בחור אם לא מת, עוד ינוב בסיבה, דשן ורענן, בארצות החיים שקט ושען. איפה האבא נשאר? ואיפה הבן נשאר? בארץ ישראל, וטוב לו, הוא שמח. על מה הסיפור הזה בעצם? ולפני כן אני אשאל אתכם בעצם עוד שאלה. סיפור לילדים או למבוגרים? ילדים יכולים להבין את זה. שאלה המסר של הסיפור. האם זה סיפור למבוגרים או לילדים? מבוגרים. אי אפשר להתעלם מזה שהסיפור הזה, בלי להבין יותר מדי, תכף ננסה להבין על מה הסיפור הזה בעצם, יש לו איזשהו רובד סמוי, איזשהו רובד עמוק יותר, והוא מדבר כנראה לבוגרים. וגם אם נסתכל, והסיפור הזה פורסם בשתי גרסאות, גם מבוגרים וגם לילדים. סתם, אנקדוט מעניינת, כשהוא מפרסם את הסיפור הזה, הוא כותב לאשתו מכתב, הוא אומר, פרסמתי סיפור הזה, אני מקווה שהוא יצא לקראת יום ההולדת של בתינו. שלא צלח, זה יצא יותר מאוחר, אבל ילד שקורא את הסיפור הזה, מה הוא מבין מזה? בעיניים של ילדים, סיפור על מה זה? שארץ ישראל זה כמו גן עדן. שארץ ישראל היא כמו גן עדן, כן. יש כאן סיפור בעצם על ילד שיוצא למסע, בני מבוגרים, כן? הוא מגיע לאיזשהו רעיון בעצמו, יש איזשהו קונפליקט שאבא שלו מעלה, והוא אומר, לאן איזה זאת הולכת? הילד בא עם הרעיון, הילד מבצע את הרעיון, והוא יוצא לחיים חדשים וגם מצליח בהם, מתנתק מדמות המבוגר, שזה איזשהו שלב התפתחותי בחייו של כל ילד, ויש סוף טוב, כי הוא חי שלב רענן בארצות החיים, דשן ושענן. הוא חי טוב שם. הוא עשה את ההתנתקות הזאת והצליחה לו. אבל מה הוא חושב על האב שלו, מסכן? יש אב, על העץ. נכון. אז אני חושבת שבעיני... הוא לא יודע שהעץ מתה. לא, לא, הילד שקורא את זה. זה עצוב שהוא... זה מזכיר, מזכיר לי על Alice in Wonderland, Narnia, הרבה סיפורים על ילדים שהם נכנסים לעולם מוזר. לא תמיד גן עדן, אבל... נכון, לעולם אחר, חוקיות אפילו אחרת. ואני רוצה לחזור, נכון מאוד, ואני רוצה גם לחזור למה שאמרת, את אומרת, מה הילד הזה חושב על האבא? אז הנה, בהצגה עכשיו שהייתה בבית הספר, הילדים עשו הצגה על הלן קלר, והיא הייתה הצגה מקסימה. אני בטוחה שהילדים לא חוו את ההצגה כמו שהמבוגרים חוו את ההצגה. מה שאני מנסה לומר, ילד שעובר איזשהו ניסיון להתנתקות מההורים, הוא מרוכז בניסיון ההתנתקות שלו, הוא לא חושב על ההורה. ההורה בא עם איזשהו מטען רגשי של ההתנתקות ואיפה אני, אבל הילד יוצא לדרך, הוא לא חושב כמות, הוא לא בא עם המטען הרגשי הכבד הזה כמות, הוא צריך עכשיו למצוא את העצמאות שלו, הוא לא חושב על האבא שלו. נכון.
זה אומר לילד שכדאי לו להעיז לעשות דברים חדשים. בדיוק. אנחנו גם רוצים לחנך את הילד לכזה דבר, שיעיד לעשות דברים חדשים, ולא כל הזמן יחשוב על המבוגר שנשאר מאחורה. בעיניים של מבוגר, ותכף נקרא את הספר, את הסיפור הזה בעיניים של מבוגר, זאת נקודה מאוד משמעותית. ויש כאן איזושהי ביקורת כמו, תסתכלו אחורה. אבל בעיניים של ילד, אנחנו רוצים שהוא ייקח את העצמאות הזאת וילך איתה קדימה. תלוי מה ההיסטוריה של הילד. נכון, זה משהו, כן. זה גם מזכיר לי על יעקב ויוסף. כן. הרבה המילים מהסיפור הטרוף. באמת, יוסף גם יש לו חיים טובים. במצרים. נכון. זאת אומרת, יש פה איזשהו רמז לאבא. הבן שלך לא מת. הוא בוחר לבן לא מת. כמו יוסף, הוא נמצא במקום טוב, החיים שלו טובים. נכון, אנחנו נדבר על זה מיד. אני רוצה, אבל בוא נתחיל. עכשיו נסתכל על זה בעיניים של מבוגרים. אנחנו נחטף לאמת אם לא נדבר תכף על כל האזכורים האלה, שהוא מביא אותם בכוונה כדי להכניס לנו עוד נקודות מחשבה לתוך הסיפור. אבל בואו ננסה להבין עכשיו בעיניים של מבוגר, דיברנו על הילדים, שמו אותם בצד. בעיניים של מבוגר, על מה הסיפור הזה בעצם? כמה ארץ ישראל טובה? מה עוד? אבא מתאמן על דבר שלא עוזב אותו, ואף פעם לא חוזר. על מערכת יחסים בין אב לבן, נכון? אולי על הפרידה שלהם. והבן לקח ממנו משהו, את העז שנתן לו את החלב. אז כבר אפילו אין לו את החלב. נכון. כאילו, היה לו משהו טוב. היה לו. כן, אבל בסוף לא נשאר. הוא שחט את זה, הוא ידע שהבן לקח את זה, והוא חשב שכאילו על זה, אבל בהתחלה היה לו טוב, היה לו חלב, ובסוף אין לו את החלב. נכון. אני רוצה לעזור לכם דקה אולי להתפקס טיפה למרכז הסיפור. נסו לחשוב על הסיפור הזה, אם אני מבקש מכם לחשוב על הסיפור, לספר את הסיפור הזה בחמישה משפטים. נסו לחשוב על הסיפור הזה כמו חמש כותרות. מה קורה? 1, 2, 3, 4, 5. סקרנות שלו. ספרי לי את הסיפור בחמישה משפטים. לא, כדי להגיע לרמה של הסיפור. מה קורה בהתחלה, בתחילת הסיפור? יש זקן שיש לו... לא. יש זקן שהוא חולה וממליצים על עז. לתת לו חלב שירבה. יפה. שתיים. תחשבו אם אתם יכולים להכניס את זה, אתם חייבים להכניס את זה רק לחמישה משפטים. אז יש זקן, אני טיפה כדי אז יש זקן שחולה, ויש לו עז שנעלמת. אוקיי? הכנסתי עוד מילה, העז הנעלמת. שתיים, מה קורה אחר כך? אבל העז היא בשביל לתת לו תרופה. כן, זקן שחולה, העז שנותנת לו תרופה, נעלמת וחוזרת עם חלב טוב. חלק אחד. שתיים. מה קורה אחר כך? הוא רצה לדעת לאן נעלמת העז. מצוין. והילד הולך, אני מוסיפה, אחרי העז. שלוש. אבל לפני כן, או אפשר אחרי כן, שלעז יש חלב בטעם גן עדן. גן עדן. זה נכון. זאת אומרת, הייתי יכולה לבקש מכם כמו חלקו את הסיפור הזה לחמישה חלקים. כן. כן? זאת אומרת, אני בכוונה מחלקת את זה עכשיו בצורה גסה, אבל זה עם כל הפרטים. אני רק רוצה שנראה כמו את השלד של הסיפור. אז יש לנו ככה, עז חולה, אבא חולה עם עז שנעלמת מביאה חלב טוב, אחר כך יש לנו בן שהולך אחרי, האבא רוצה לדעת לאן העז נעלמת, הבן הולך אחרי העז, ואז מגיע לארץ ישראל. שולחת את העז חזרה להביא את האבא. האבא שוחט את העז ובוכה שהוא לעולם שלא יעלה לארץ ישראל. עכשיו שימו לב מה אני עושה. העז, איש חולה עם עז שנעלמת והולכת לארץ ישראל. הבן, אני פשוט מוסיפה מילה. הבן הולך אחרי העז לארץ ישראל. באמצע הבן מגיע לארץ ישראל, ותסתכלו טוב טוב בטקסט. התיאור, שאי אפשר להתעלם מזה, התיאור של ארץ ישראל בטקסט תופס מקום לא פרופורציוני. תסתכלו בטקסט.
אם אני צריכה לסמן, מאיפה עד איפה מתוארת ארץ ישראל? אתם פשוט לא תאמינו לי, אם אתם לא תסתכלו בטקסט בעצמכם. מאיפה מתחיל הקטע הזה של ארץ ישראל, ואיפה הוא נגמר? זה מאוד ארוך. זה מאוד ארוך. נכון, הוא יוצא מהמערה, נכנסה העז למערה, השקשה בלדניו, המערה הגיעה לסופה, אני בעמוד 7, ואז, כיוון שיצא מהמערה, אם תסמנו את זה פה, מכאן מתחיל תיאור ארץ ישראל, איפה הוא נגמר? עמוד 10, באמצע העמוד. אז את בכלל הכנסת אפילו את המכתב של האבא. אבל גם אם הייתי מוציאה את המכתב של האבא, אז עדיין, זה אידר אור, אני מסיימת את זה בעמוד 9, נכון? הביא, נגיד, כתב מכתב לאביב, או בעמוד 9 או בעמוד 10. אין כאן, כן? אין כאן פרופורציות בתיאור ארץ ישראל. ארץ ישראל תופס מקום מאוד נרחב בסיפור. ואז העז חוזרת לאבא מארץ ישראל, ואבא הורס לעצמו את האפשרות להגיע לארץ ישראל. אז מה הנושא של הסיפור? הדרך לארץ ישראל. הציפים יודעים שאני רוצה גם לארץ, הזקנים השרים, בגולה, יפה. אז כבר לקחת אותנו לנקודה נורא מעניינת. במרכז הסיפור עומד הנושא של הדרך לארץ ישראל, ואז יש לי כאן שתי דמויות שכל אחת מייצגת איזושהי עמדה. כי האבא, גם אחרי שהוא יודע שהבן שלו נמצא בארץ ישראל, לא עולה לארץ ישראל. הוא נשאר בגולה. והוא בוכה, זאת אומרת, הוא רוצה לעלות לארץ ישראל, הוא אומר, אוי, איך אני לא עולה לארץ ישראל? והוא עדיין, למרות הרצון שלו לעלות לארץ ישראל, הוא בוחר להישאר בארץ ישראל, והוא נשאר בארץ ישראל. אני רוצה דקה, תכף נראה, כן? אבל זה לא, נראה לי שזה לא מקום אמיתי. ארץ ישראל. כן. כי למה? זה גן עדן, אני חושבת שזה בזמן אחר, או זה משהו פנטסטי. זה לא מקום שאני יודע, הוא מצוין. למה את חושבת שזה גן עדן? מה בסיפור הביא אותך למחשבה שזה גן עדן? שהטעם היא גן עדן. שהטעם טעם גן עדן, זאת אומרת, יפה. מה עוד אומרים לנו על הטעם? בפעם הראשונה שהעז חוזרת עם החלב המתוק שלה, מה אומרים לה על זה? שי עגנון, שי עגנון זה המון מילים, הוא איש של מילים. כל פרט הוא משמעותי. הוא מתאר את העז של, את הטעם של החלב של העז כחלב מודבש. על איזה ארץ אומרים ארץ דבש חלב מודבש? ארץ ישראל. בעצם יש לי המון רמזים שהעז הזאת נעלמת לארץ ישראל. עניין, את צודקת 100%. את אומרת, משהו בתיאור של ארץ ישראל, בכלל לא נשמע לי ארץ ישראל, זה נשמע גן עדן, זה נשמע מקום בכלל לא אמיתי. למה? כי איך ארץ ישראל מתוארת? כגן עדן. כגן עדן, כמשהו... מקום פנטסטי. פנטסטי, מושלם. מה כתוב לי על ארץ ישראל? מה יש שם? חרובים מתוקים, שאמרנו... חרובים מתוקים עליי. חרובים, זה קשה. מה יש לי שם? אז אנחנו אוכלים את זה כל שנה. מה עוד יש לנו שם בתיאור הלא ריאלי של ארץ ישראל? או שבת, שבת בעצמה זה מעין עולם הבא. אז זה... יוצא לי כל האווירה הזאת, אבל זה נכון, זה אמיתי, ועדיין זה אמיתי. וגם ארץ ישראל מתוארת יש לה מעיין, מים חיים, נכון? בסמים. איזה מעיינות בארץ ישראל עם מים חיים מתוקים? ארץ ישראל היא כל הזמן על סף בצורת, נכון? אנחנו מפחדים כל פעם שאין מים, אין מים. אבל וגם ארץ ישראל אולי בסיפור הזה זה נשמע כאילו משהו שאנחנו לא יכולים להגיע, זה משהו שאנחנו רוצים, אבל בצורה מתאווה, שרוצים, we yearn for it, we covet, we don't... We can't get there. We can, but only the yucky ones. לא צריכים לדעת איך להגיע. הוא לא ידע, הוא היה צריך את האס כדי להגיע. אבא לא יודע איך להגיע, כי הוא שחט את האס. אז אנחנו ניגע בנקודה הזאת, תכף נראה, אבל אני רוצה דקה לסגור קטלון של ארץ ישראל. ארץ ישראל אכן מתוארת פה בצורה לא ריאליסטית.
זה לא הופך אותה ללא אמיתית, אבל היא לא ריאליסטית. שי עגנון מנסה להגיד לנו פה משהו מאוד חזק לגבי ארץ ישראל. תסתכלו גם לגבי התיאור של ארץ ישראל, הוא תיאור מאוד חושי. אם אני מסתכלת בתחילה בעמוד, אמרנו שזה מתחיל בעמוד 7. כיוון שיצאו מה... בוא נספור כמה חושים, מה זה חושים? כמה חושים מעורבים פה. כיוון שיצאו מהמערה ראו חושים. אז יש לנו ראייה, ראו הרים רמים וגבעות עם פרי נגדים. מדלגת, אני עמוד 7 באמצע, כשהם יוצאים מהמערה. כיוון שיצאו מהמערה, ראה הרים רמים וגבעות עם פרי נגדים, ובאר מים חיים נוזלים מן ההרים, ורוח מפיחה, ריח, סמר, כל מיני בשמים, נכון? והעז עולה באילן, והאילן מלא חרובים מלאים דבש, טעם, טייסט. והיא אוכלת מהחרובים ושותה ממעיין גנים. עמד הבחור וקרא לעוברי דרכים, השבעתי אתכם אנשים טובים, איפה אני? מה שם המקום? אמרו לו, בארץ ישראל סמוך לצפה. תלה הבחור עיניו למרום, ואמר ברוך המקום, נשק עפרה, הוא נוגע באדמה. מה נשאר לנו? שמיעה. שמיעה. אבל הוא נשמע את מה שהם אמרו. נכון, יפה, אז אני אדלה קצת. ראה בני אדם. הנה, שמע כרוז, בואו ונצא לקראת שבת הלכה. יש לי כאן תיאור של כל החושים. אז אם אני לוקחת את שני הדברים האלה ביחד, את התיאור המאוד פיזי הזה, החושי הזה, ואת התיאור הפנטסטי ולא ריאלי הזה, שי עגנון רוצה להגיד מה? זה כולל את הכל. רק חושבים על זה, מה שיודעים מהתנ"ך או מהגמרא, הכל הציפורי, מתרשם על ארץ ישראל, זה לא ממשי. זה לא ממשי, אוקיי? מה עוד אני יכולה להבין? מה התיאור החושי? למה סופרים משתמשים בהמון חושים? מה זה עוזר לנו? זה כמו בסרט של רוזי לבן, שהיא בהתחלה זה בשחור לבן, וכשמגיעים זה הכל מאוד... בולט בצבעים, מרגישים את זה. אני הקורא מרגיש שאני שם, בלי לשים לב. אם אני נכנסת לתוך הטקסט הזה, אני שומעת ואני מריחה ואני רואה. הוא לוקח אותי לאן? לארץ ישראל. בוא איתי לארץ ישראל. שאלנו, הוא לוקח אותי לארץ ישראל, והוא מתאר אותה כפי שאוהב ומתאר את ארץ ישראל. אני לא אובייקטיבית, כשאני מדברת על הבת שלי, אני אוהבת אותה, היא מושלמת. כי אני אוהבת אותה. אותו דבר שי עגנון מתאר את ארץ ישראל, הוא אוהב אותה. וכשאני אוהב משהו, אני לא מנסה להיות אובייקטיבי לגביו. אני חושב שהוא המקום הכי מושלם על פני האדמה. אז החרובים הם לא באמת, באמת, לא שמתי להם. הם טעימים לי מאוד. והמים מצוינים. על מה אתם מדברים? כי הוא אוהב אותה. וזה התיאור המרכזי של ארץ ישראל. בסיפור שלנו. דרך אגב, הוא גם מזכיר את אימו. כשהסיפור מתחיל, אז זה רק אביב. איפה אימו? את אביב את אימי. נכון, שמתי לב לאימא מסכנה, נכון? יפה, אבל אין ספק שלכל התיאור הפנטסטי הזה של ארץ ישראל, אי אפשר שלא לשים לב לפסוקים שכל הזמן משולבים. והפסוקים האלה מאיפה? חומש. נכון, מאיפה ספציפית? יס, סיפור יחד. זה אחר כך הקינה שהוא בוכה על הבן שלו. אבל בתיאור הזה של ארץ ישראל יש לי המון מה? שיר השירים, נכון? שזה איזושהי מציאות, אם אני מדברת על האלגוריה של שיר השירים, איזו מציאות של שלמות בין העם ואלוקיו. יש כאן משהו נורא שלם ויפה והרמוני ועגול. בתיאור של ארץ ישראל. עד כאן אנחנו בסדר? אז עכשיו בואו נלך לראות את הקינת האב. אז יש לנו כאן... אבא, שהבן שלו הגיע לארץ ישראל, הוא שלח לו מכתב, הוא פספס את ההזדמנות לעלות עם העז, כי הוא שחט את העז. סליחה, הקינה בעצם היא לפני שחיטת העז. הוא רואה את העז מגיעה, והוא בוכה, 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 בוכה. אני אקרא, המילה מפספס, מילה עברית, זה מילה עברית. אני לא בטוחה מאיפה...
אז בואו נסתכל על קינת האב. חזרה העז אצל הזקן, ואז הוא בוכה. אני בעמוד 10. קינה זה יורג'י, נכון? האב חושב שהבן מת. ואז אני רוצה ששוב תיקחו כלי כתיבה, ואם אני צריכה להוציא את הטקסט, בלי התיאורים של הסופר, מה האבא אומר? בואו נסתכל רק מה האבא אומר. מה אני מותחת קו? מצוין. אני בני היקע, אנדרליינים בבקשה, כן? מאמה? ממשיכה. אני מי ייתן אותי. אני תחתיך, מצוין. ואז נוסיף גם את? טרוף. טרוף, טורף בני, מצוין. חיה רעה אכלתה. יפה. אז שי עגנון מכניס לאב העצוב מאוד על מות בנו, שי עגנון מכניס לו בעצם לפה פסוקים. למה? נגמרו לשי עגנון המילים? לא. הוא מנסה שנחשוב מה האבא מנסה להגיד. יש סאבטקסט, מה האבא מנסה להגיד. אז בואו נראה את... נתחיל דווקא ממה שאת כבר העלית, נכון? ואמר, חיה רעה אכלתה הוא טורף טורף בני. אז האסוציאציה שלנו ישר לקחה אותנו לסיפור יעקב ויוסף, אנחנו מבינים את האירוניה שבדבר. הבנים נשארו, הלכו בעצם למקום טוב, בעוד שהאבות מבקים את הבנים האלה. מה זה בני בני אייקה? מאיפה האייקה? האייקה הראשון שלנו. גנדן. גנדן. הבן. נכון, גם לפני כן אבל יש לנו בגן עדן. מי אומר את האייקה הזה? השם. השם. ומי? לאדם. לאדם הראשון, כי האדם הראשון מתחבא מהשם, אחרי מה? חטא, איזה חטא? חטא עץ הדעת, נכון? השם הוא שואל את אדם אייקה אחרי החטא של אכילה מעץ הדעת. ואז יש בני מי ייתן מותי אני תחתיך, מאיפה זה? זה גם מקינה, זה מקינת דוד את אבשלום. דוד מבכה את אבשלום בנו שמת. איך אבשלום מת? תוך כדי מה? שערות. נכון, הוא נתפס בשיער, בעץ, אבל זה היה תוך כדי מרד. הוא חטא מול אביו ומרד בו, מרד באב שלו. אני לא סתם מדגישה את המילים האלה. אבשלום מרד באב שלו, חטא במרד באב שלו. בעצם, מה אומר פה האבא במעשה האב? היקה, השם אומר אחרי החטא. דוד אומר את זה, אחרי חטא אבשלום שמרד בו. מה האבא אומר? חטאת. מה החטא הגדול שהאבא מאשים את הבן? והוא רומז בו על סוג של מרד. שהוא לא חזר לקחת אותו. שהוא עזב אותו שם. שהוא עזב אותו בארץ ישראל. והוא הלך לארץ ישראל. בעצם היינו צריכים לשאול שאלה גדולה. היינו צריכים לשאול שאלה גדולה בסוף הסיפור. עלה לארץ ישראל, אתה יודע שהבן שלך שם. כבר אתה תגיע לשם, יש לך שם הבית, יש לך איפה להיות, מה הבעיה? תפתח אטלס, אז אין עז, אין מערה, תלך לארץ ישראל. למה הוא לא הולך לארץ ישראל? והוא לא סתם שהוא לא הולך לארץ ישראל, הוא אומר, דרך קצרה אין. דרך קצרה אין, אין לי דרך קצרה. זאת אומרת, הוא עולה לארץ ישראל רק אם יש דרך קצרה. נכון שהאבא שלנו פסיבי לאורך כל הסיפור, אבל פה לא מדובר סתם בפסיביות. פה מדובר באיזשהו פער אידיאולוגי בין שניהם. האבא מאמין שאתה לא יכול לעלות לארץ ישראל שלא בדרך נס. זה בעצם הרעיון של הסיפור שלנו במעשה העז. מעשה העז מדבר על שתי הגישות בעלייה לארץ ישראל. אחת אקטיבית של דור הבנים, ואחת ניסית של הדור המבוגר שהוא גם יותר דתי. שמאמין שאם השם הוציא אותנו לגולה, השם נתן לנו עונש, אני לא אומר מתי העונש נגמר. אם אמא אמרה לי להיכנס לחדר, אני בעונש,
אני לא מחליטה מתי אני יוצאת מהחדר, עד שאימא לא אומרת לי, נכון? וזה שלושת השבועות. תסתכלו בעמוד עמוד 6, בדף המקורות. שלושת השבועות היא בעצם לישון סרט, לישון שבועה, היא בעצם משנה. עמוד 6. סליחה, לא בסיפור, סליחה, בדף המקורות. אמרתי לכם שאת זה הוספתי אחרי שהכנתי דף המקורות. מצאנו עמוד 6? סליחה. אז זאת משנה. שהשם משביע, מלשון שבועה, swear, אחת, שלא יערלו ישראל בחומה. זאת אומרת, שבני ישראל, שלא יעלו בחומה, זה אומר שלא יגיעו בהתקפה, בדיוק, בקבוצה גדולה מדי. ואחת, שהשביע הקדוש ברוך הוא את ישראל, שלא ימרדו באומות העולם, שלא יעשו מלחמה. אוקיי? ואחת, השביע הקדוש ברוך הוא את עובדי כוכבים, פחות רלוונטי, שלא ישתעבדו בהן בישראל יותר מדי. אוקיי? הוא אומר, אוקיי, התפקיד שלכם הוא לפעמים להעניש את בני ישראל, אבל בואו, לא יותר מדי. פחות קשור לסיפור שלנו. מה שקשור לסיפור שלנו זה שיש באמת משנה שאומרת, אם הקדוש ברוך הוא מוציא אותנו לגלות, אני לא עולה בכוח לארץ ישראל עד שאני לא מקבל סימן. מה הסימן שיש לנו בסיפור? נכון, צריך להיות אקטיבי, אתה צריך לעשות משהו. וזה דרך אגב מה ששי עגנון אומר. יש פה מסר מאוד עמוק של שי עגנון. הוא אומר מצד אחד, אם מישהו יביא, יעשה את השינוי הזה, זה החבר'ה הצעירים, שלא חושבים יותר מדי. הרעיון שלו לא היה מושלם. ראינו כמה דברים יכולים ללכת לאיבוד. Don't overthink it. לא לחשוב יותר מדי, תהיה אקטיבי, אבל יש לו גם את הביקורת שהוא אומר, לא צריך לזנוח את הכל. נכון שיכול להיות שבתהליך הזה אתה תשאיר את ההורים מאחור, אבל לא צריך להשאיר גם את כל התרבות מאחור. נכון, ראינו את הילד שהוא הולך לחילוניות, שהוא כבר כותב, יש כאן איזושהי ביקורת על זה. אבל הילד גם רואה איזשהו רמז למשיח. איפה? המשיחה. שי עגנון, והמשיחה הזאת חוזרת 8 פעמים לאורך הסיפור. ושי עגנון לא בחר להגיד, הוא הלך אחרי החבל. הוא יכול להשתמש בהמון מילים. חבל, שרשרת, רצועה, חגור, המון מילים. הוא בחר להיות כל כך מיוחדת ולא מדוברת. אבל מאוד סמלית. לראות את הסימנים הקטנים האלה של המשיח. הוא הלך אחרי אותו סימן, כן. זה אחר כך הפך להיות מאוד אפייני לתרבות הישראלית ככה לזלזל בזקנים שנשארו בגולה. כאילו, ויש בזה משהו מאוד לא נעים, שכאילו זה אשמתו של הזקן, והילד כאילו טוב שבסוף הוא שקט, לא רק שהוא עזב את האבא, הוא גם שכח ממנו לגמרי. הוא לא חושב עליו, כתוב שהוא שקט. זה מאוד ישראלי ככה להגיד, טוב, לא נדבר על הדור שלא בא איתנו בעצם. נכון מאוד, וזה מה שאמרתי בהתחלה, שהוא הרגיש קול של דור של אותן קהילות שנשארו מאחור. בגלל באמת הניסיון הזה שהוא אמיתי, ליצור את הצבר החדש ואת הישראלי החדש, נכון, הייתה נטייה להתעלם מתרבות של 2000 שנות. כן. אבל פה יש קשר למסורה, מפני שיש קבלת שבת, you know, בהיסטוריה הם גם זנחו את זה, עזבו את זה. כן. נכון. לא, כן. גם כן הוא כותב את המכתב בדיו שכותבים ספר תורה. נכון. אז מצד אחד הוא כותב בשבת, נכון, מצד אחד הוא כותב בשבת, מצד שני, לפחות הוא לא הולך לאבא שלו בשבת, אני לא יודעת אם אפשר למצוא בזה נחמה. כשהוא מגיע והוא רואה בצפת את האנשים שעדיין שומרים שבת, אלה אנשי היישוב הישן שהוא מתאר אותם, זאת אומרת, אלה לא החדשים, אלה אנשים שכן המשיכו לשמר. אבל זה לא רק ארץ צבת חלב ודבש, זה ארץ, יש בארץ. גם מסורה ותורה.
אנחנו בטוחים שהוא עושה מלאכה בשבת. אני לא בטוחה פה, אני אישי, לא בטוחה שזה ממש שבת, כי בסיפור הזה אנחנו לא בטוחים על הזמן. זה או לוקח שעתיים, או לוקח יומיים, לא יודע. זה ספציפי, אני חושבת במערה, שהוא מנסה לאפיין אותה בצורה פלאית כזאת ומיוחדת, אבל גם יכול להיות, זה באמת לא... אני חושבת שאנחנו כבר הבנו שהסיפור הזה הוא הרבה יותר סימבולי ורעיוני, את יודעת, תראו, האמת היא שטכנית הזמן שלנו נגמר, איכשהו נגמרה השעה, ולא נגענו בכלל בשתי הגרסאות התוספות שצירפתי, שאחת מתימן, אחת מפולין, שמאוד מעניינות. כמו שאמרתי, הן בוודאי גרסאות קדומות יותר, אם שי אבנון שכתב את זה, הכיר אותם או לא, לא יודעים. אז הן לא נחקרות? כן, לגמרי. הרעיון בסיפור אר זה הרי שכל מקום מעצב אותו לפי התרבות המקומית, השפה המקומית. בגרסה שלנו שמתי לב שהגולה אין לזה מקום קונקרטי, לא אומרים איפה זה, נכון? פה כתוב כן, פולין. זה הפעם האחרון? מה? זה הפעם האחרונה? שמה? כן, כן, זה הרגע שאני משנה. תודה רבה. תודה רבה. תודה רבה. תודה רבה. תודה רבה. תודה רבה.